תעשי לי תעודת זהות. בבקשה. הוא לא היה פה לפני איזה כמה דקות? תרים ידיים בבקשה. מה, מי איתו? מה זה שאזוק? כל כך כואב לי שאני כבר חרבנתי. זה לא אני. מה הוא עשה בחור הזה? הודעתי שגנבו לי את האוטו. הודעת בזה? בטח. ציוד 6. ראיתי מישהו בשם לירון סרוסי שדיווח על רכב גנוב? ניסה לרצוח אותי מקודם. מישהו זימן אותי, אביב לוי. ציוד 6. איפה אביב לוי? שומע אני נעים מאוד. עכשיו הזקתם אותו, ניסה לרצוח מי? אותי. אתה? תגיד לי מה זאת? בואו איתי לצד רק יש חצחות. אני לא רוצה להתפשט פה מכולם. בוודאי שדיווחתי. יש לך הוכחה להראות לי שדיווחת? משהו? תן לי לבדוק. קודם כל, לא צריך חיפוש. תרים ידיים. אני פתחתי במרדף? כן. אני לא. מה? מבטיח שלא. שמע, אני לא יכול באמת להסביר לך איפה הייתי, אני יכול להסביר לך מה קרה... לא, בעצם אני לא יכול להסביר לך מה קרה אותה. מי גנב פה את התוכנה? אתה כרגע מואשם בביצוע מרדף. מה זה? אתה מואשם בביצוע... יש לך למבורגיני, נכון? יש לי, אבל אמרתי שגנבו לי אותה, אתה לא מקשיב? למי אמרת? הודעתי את זה לנון 3 היה בעיר. נון 3 בעיר? היה בעיר. עכשיו אני אבדוק את זה, רוצה? תבדוק, אין בעיה. ואיך דיווחת לו את זה? דיווחת לו את זה כאילו... ראיתי אותו בעיר, באזור פארק הניצחון. אמרתי לו, הוא אמר לי הכל בסדר, אני אטפל בזה, והמשיך. לא רציתי לו להפריע לו, הוא פשוט היה בתפקיד. בעיקרון אתה אמור לבוא לתחנה ולדווח על זה. אני מאוד מצטער. לא, כי בסופו של דבר דיווחת לבן אדם אחד, סבבה, ועכשיו שהוא לא נמצא כרגע, אז טיפה בעייתי, אתה מבין? אבל אין לי מה לשקר, ראית, קראת לי, הגעתי. תרחקו בו בבקשה מפה, תרחקו. תיכנס תשים עבודות שירות. הוא ניסה לרצוח אותי, זה שאתה עכשיו חוקר אותו. למה? אתם יכולים לשים לנו רק מזגן בחייאת, חם פה אחוש חרמוטה. יאללה, סללה עבודות שירות. מסתלבט, סטנדה, אמג'רה נמה. דלת. לאן אנחנו נוסעים? יאללה, שניכם לעבודות שירות. עבודות שירות? כן. אבל מה אתה שם לי עבודות שירות? אתה מפריע שאתה ממוד תפקידו. על זה שהוא ביקשת ממני תעודת זהות, הראיתי לך וזה הראה לך במקום תעודת פעם זהות, אחת 10. לא אמרתי לך תעודות. תעודה. אני הראיתי לך פעם אחת. אולי קרה משהו וזה הראה לך... קרה משהו, לי לפחות הצגת לי 5 פעמים. שמע, אני לא יודע, אני פה חדש בעיר, אתה בא, זה אני עושה, אחי. לא באתי לך בכוונת מרמה להראות לך 1000 פעם תעודת זהות. מה אני צריך לבוא להראות לך 1000 תעודת זהות? מה, משעמם לי בחיים? לא יודע, אולי. מה אולי? זה כמעט... תגיד, אתה מקבל בונוסים על העבודות? מה זה? וואו. ששילך, תודה. אני צריך טיפול רפואי. אני צריך טיפול רפואי. צריך טיפול? באמת שאין לי כוח לכל מי שיש לו למבורגיני, נמאס לי כבר. שומע, קח אותו, לי יש את התעודת זהות שלו, קח אותו, לי אין את התעודת של... יש לי גם את התעודת זהות שלך. אני צריך טיפול רפואי. פתאום אין לכם תעודת זהות, מה הבעיה? בוא אני אעלה לך. שים אותו, אז אני אשים אותו, יש לי אותו. אני צריך טיפול רפואי. כמה עבודות שירות אתה שם? יש לך שם בעבודות שירות טיפול רפואי. אוקיי, מה הקוד קריאה שלך? סמך 48. סמך 48? חיובי. ושלו? אני סמך 69. אוקיי, תודה רבה. 69. אני צריך טיפול רפואי. אמרתי לך, עכשיו בעבודות שירות יש לך. אחרי זה נתקשר לעורך דין, אני ואתה נארגן להם קומבינה, אחי, נפתח להם פרציה, תחת אחי את הקסקט שהוא צריך למכור כדי להביא לנו את הכסף, והכל טוב אחי, אני איתך בזה.